פלונטר משפחתי, הפינה שתעשה אותך הרבה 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 יותר מאושר, עם היועצת המשפחתית דוקטור אילנית שר אפס. שלום לכולם, ואנחנו שוב כאן על מנת לעזור לכם, לעזור לנו, לעזור לכל מי שנזקק לעזרה, על מנת שנוכל לעזור לכם, לעזור לעצמכם. והיום נמצאים איתנו משפחת השכנים שלי, משפחת לי הילד, לא האמא ולא האבא. חמודים, מה שלומכם? שלום, בסדר גמור. סליחה שבאתם לתוכנית. אז בואו ננסה באמת לדעת מה קורה, מה הבעיה. כל הילדים בכיתה מרשים להישאר עד 12 בלילה, ורק לי מרשים עד 10, וזה לא פייר, כי למה מותר לראות טלוויזיה עד מאוחר? נכון, אז בואו נשאל את זה, לא. למה לא באמת? קודם כל, היא אמא שלך, ולה מותר. סליחה, אני אדבר בשם עצמי. לי מותר. סליחה, דברי עלייך ולא עלי. כן, עליי. אז כמו שאמרתי מקודם, כן. אתה צריך לקום מוקדם וללכת לבית הספר. אבל יש ללכת לעבודה גם, נכון? אז זה בכלל לא משנה. סליחה? לא משנה? אני מאוד משנה. וגם לי מותר לראות טלוויזיה בלילה. זה מעניין מה שאתה אומר עכשיו. הוא אומר בעצמו שלי מותר לראות את הטלוויזיה לבד בלילה, ורק לה מותר ולא לא מותר. אז לי מותר? אני מבינה, כן. טוב, בואו, תעשו לי טובה. לא. עד איזה שעת מכונה שלי יהיה ער. בואי דברי איתי בכיף, ככה. לי לא אכפת. למה לא אכפת? נמאס לי שכל הזמן היא אומרת לי את זה. זה מאוד אכפת לי. אכפת לו. היא בסך הכל התכוונה שלה. אתה מוכן לתת לה לדבר? אם לא יפריעו לי. אני הפרעתי? לא? מה? מה? אתה מפריע לי. מה אני עשיתי עכשיו? אי אפשר ככה, אני לא יכולה לגמור משפט אחד כמו שצריך. את אומרת שאני לא יכול לגמור משפט? סליחה! עשיתם לי סחרחורת במעיים עם כל הלילה, תירגעו רגע, חבר'ה. שלות כאן. אני רוצה לדעת באמת, עם יד על הלב, תגידו לי עד מתי לי יכול להישאר ער על אמת. 10. 10. 11 הוא אומר. 10:15. 10:15, אני שומע... 10:30 לפחות. 10:20 לא דקה אחרי. 10:25, תני לי. 10:30, לא, דקה פחות. אתה תגיד ללא, שהוא במקרה גם אבא שלך, אם דקה לפני או דקה אחרי? אני אמרתי את זה לה. לא. לי? למה לי עכשיו? מה אני לי אתה עשיתי? תגיד, לי מתי ללכת לישון? לא. מה? מה? קראת לי? לא. אתה רוצה לשגע אותי? לא. אני שומע אותך, תפסיק לקרוא לי! מה עשיתי לה? מה? לי? מה יש לכם? הרסתם את התוכנית! לילה, לא, אמה! תגיד תודה לי שאין לך עוד שני אחים, למה ואיך, כי בכלל פה היינו כולנו משתגעים. עכשיו תקשיבו לי טוב מאוד מה שאני אומרת. אתה לא מתערב. לי נמאס לשמוע מתי תלך לישון, זאת הבעיה שלה, בסדר? תודה רבה, וראיתם איך באמת בשיחת קצרה, תודה, לילה טוב לך.